אהלן, השלג האחרון החזיר אותי לארכיון ואני רוצה לשתף אתכם בתצפית מדליקה על איך ששלג מתחיל ואיך החיות מגיבות. הצילומים האלה צולמו בעמק הצבאים ואני לא אשכח את התגובה הראשונית וההלם של החוגלות שפתאום התחילו ליפול הפתיתים הלבנים. אפשר היה ממש לראות על המבט של העיניים שלהם את הפתעה והבלבול, והתגובה כמובן לא יכולה להגיע הרבה מאוד ניעורים. מה שיפה לראות גם זה איך שהשלג מצטבר להם על הנוצות, איך הנוצות מגינות אליהם. עניין אותי מאוד לראות איך הצבאים יגיבו, וכשהשלג התחיל להתחזק הוא תפס אותם בשעת מנוחה. נראה שהצבאים הפחות מנוסים פשוט קפאו במקום, ואלה שהיה להם קצת יותר ניסיון וזיכרון מה זה שלג תפסו מחסה מתחת לעצים. אחת התנוחות האופייניות לצבאים בזמן גשם חזק ובעיקר שלג זה כימור הגב והעברת המשקל לרגליים הקדמיות. ככה הם מאזנים את עצמם ונכנסים לאיזשהו מצב של מנוחה. הקור גם גורם להרבה מהם להתחיל להשתין. הזכרים לא מוותרים על עמדת השמירה, שומרים על הנחלה שלהם. עושה רושם שהתנאים הקשים מכניסים אותם לקצב אכילה מוגבר, ומה שמעניין הוא שהם בעיקר מתלבשים על עצי הזית. כיוון שרובם חולים עד גובה צוואר, הרבה מהם נעמדות על הרגליים האחוריות. השלג אז התחיל להתחזק לקראת ערב, ואפשר היה לראות איך שהצבעים המנוסים נכנסו עמוק מתחת לעצים, בעיקר מתחת לעצי הזית שמספקים הגנה ממש טובה. כאן יצא לי לתעד נקבה די ותיקה שהתחיל להצטבר לה כמות יפה על הגב. הפרווה אהבה בשילוב חום גוף גורם לשלג הזה להתפרק בהדרגה ולנשור. אם נהניתם מהתצפית הארכיונית הזאת, אל תשכחו לעשות מנוי, לייק, שתפו ונתראה בתצפית הבאה.